אין על מדינת ישראל, המדינה הכי טובה בעולם. שתמשיך להתקיים, שיהיו כאן דברים טובים. מזל טוב מדינת ישראל. יום הולדת 76 שמח. הרבה זמן עבר, הרבה מלחמות עברו, אבל עדיין שלמה ומושלמת. כל הכבוד לחיילים שלנו שנלחמים בשבילנו ומצילים את כולם. אוהב אתכם, עם ישראל חי! יום העצמאות זה אחד האירועים שאני הכי הכי אוהבת של המדינה. כל הזמן מזכיר לי מי אנחנו ומה אנחנו שווים. בשבילי להופיע ביום העצמאות זה התרגשות, זה כיף. שנשמח וצריכים לחגוג את יום העצמאות כדי להוכיח שאנחנו פה. שום דבר לא יכול לעצור אותנו. מדינת ישראל בשבילי זה בית. כאילו זה המדינה הכי טובה שיכולה להיות. מה שאני הכי אוהבת זאת החוצפה הישראלית. את הטבע, את הסביבה, גם את המזג האוויר, למרות זה לפעמים נורא חם. אם יש דבר שאני מתפללת אליו, זה שיהיה שלום. כל החדשים יחזרו בשלום. שתנצח בכל המלחמות, ואני מקווה שגם לא יהיה עוד כאלה, שיהיה שלום בישראל וזהו. אני מאחלת למדינתנו הקטנה והיפה, הרבה שנים של שקט, שלווה, של אחדות ושל שלום, אמן. יותר מכל אני רוצה לאחל לנו עצמאות שמח, שתהיה אהבת חינם, שתהיה אחדות בעם. מה אנחנו צריכים יותר מזה? יש לנו אחלה מדינה, אוהב אתכם.